Welcome to another day at the savannah of Hargilo. And today we're going to focus at the דירת בנים. האמיתון המצוי נוהג לקום בשעה 8:25 בשביל להגיע למסדר הבוקר. כשהוא חוזר ממסדר הבוקר עייף ומותש, הוא חוזר לתרדמת היום שלו, בזריזות שמייחדת אך ורק אותו. האמיתון המצוי קם, הוא הולך לצוד את ארוחת הבוקר שלו. הוא הולך לקבל את הארוחה הגדולה שלו במקום שבו כל החיות מתאחדות, חדר האוכל. שם הוא פוגש את האור הסגלי שאינו יכול לסעוד מבלי לערב פוליטיקה. כשהאור הסגלי סיים את מנת הציד שלו, הוא עובר למשימת קיומו, לפתוח את השער לסוואנה, ובשמה עממי א' מפתח. לאחר מכן הוא הולך לכלובים ופוגש נקבה פראית במיוחד, הבר אור. הם משתעשעים וצוחקים יחד. לעתים הם אפילו נוהגים לתעד את המפגש המשעשע במיוחד. לא רחוק משם, בכלוב המקביל, ניתן להבחין בעוד חיה. יש האומרים שזאת החיה הרחמה ביותר בסוואנה, הזוהר העקרוני. בעוד שאר החיות נוהגות בשעה זו להיכנס לתנומת הצהריים שלהם, הזוהר העקרוני נוהג לשבת בכלוב. בעוד הוא יושב שם, הוא צריך להיזהר ולהימלט מהטורף המרכזי שמאיים על חייו, האלמה. אמנם שמה עדין וגובהה נמוך, אך אל תיתנו לזה לתעתע בכם. היא אימתנית ומסוכנת, והצליחה בעבר הרחוק לפגוע בזוהר העקרוני כבר כמה וכמה פעמים, אך היא עדיין לא הצליחה להקיש אותו בחומרה. לאט לאט החושך מתחיל לרדת על הסוואנה. הזוהר העקרוני חוזר למקום מרבצו. שם הוא נוהג לעיין ולהשכיל. אך תראו מה קורה כשאיש אינו שם לב. בשעות אלה ניתן למצוא את האמיתון המצוי מתכונן לציד הבא. האור הסגלי מתכנס לשעת הצפייה שלו, אך תמיד יש את מי שיפריע. האמיתון מסיים את יומו בניגונה ייחודית, ונראה שעוד חיות נהנות ממנה. האור הסגלי מתכנס לטקס התרדמת שלו, ונראה שכך גם עושה הזוהר העקרוני. לילה טוב חיות הטבע. האחרון ניגש לטקס התרדמת שלו, האמיתון המצוי, והוא נוהג לעשות זאת כשהוא מנהל שיחה עם בת מינו. וכך עוד ערב יורד על הסוואנה שלנו. See you at the next chapter.